תשמע, בגדול היה משחק די צמוד לאורך כל המשחק, פתחנו נורא רעיון את המשחק, מכבי פתחו אותו מעולה, הצלחנו לחזור, ובחצי השנית זה עניין של ניסיון, גול לפה גול לשם, כנראה שהניסיון של מכבי ניצח את המשחק, לא יודע אם היכולת שלהם ניצחה את המשחק, אבל הניסיון בטוח. טוב, תודה. כיף. מה אתה אומר על המשחק? משחק קשה, אנחנו לא בתקופה טובה, אבל לאט לאט אנחנו נקווה שניצא מזה. נשחק יותר טוב ויהיו תוצאות יותר טובות. את מי אתה יכול להצל את השחקנים? מי היה הכי טוב היום? אני חושב שגיל היה מצוין, גיל יעקב השוער של הרצליה, והיה... ככה כולם היינו בינוניים, אבל גיל היה יוצא מן הכלל.